תחום אקזוטי הנקרא גבעת אולגה, שוכנת שמורת טבע מיוחדת במבנה הנקראת בית החינוך הדמוקרטי גבעול. אתם עומדים לצפות בסרטון תיעודי ונדיר במיוחד להשאיר אתכם פעורי פה. אנו גאים להציג חטיבת הביניים גבעול. כאן אנו יכולים לראות את המין הנפוץ ביותר בחטיבה, שוכן מסדרון מצוי. אפשר לזהותם לפי ישיבתם הנוחה ודיבורם הבלתי פוסק. אנו יכולים לעבור לידם בבטחה, כי לא משנה מה נעשה, דבר לא יבריח אותם מאזור מסדרון. רבות הדרכים לאהובתה, ארוכה ביותר הדרך לשקוע. אהבנו עמוק, אהבנו פתוח, אבל הכי בטוח. מכאן אנחנו נכנסים לאזור מוכי אסון המועדון. המועדון עבר מספר אסונות טבע במהלך השנה. היום הוא שקט. כרגע אנו יכולים לראות מספר בעלי חיים עסוקים בענייניהם. כפי שאתם יכולים לראות, זהו זן מתוחכם במיוחד. אנו רוצים להציג בפניכם את החונכים. החונכים שייכים למשפחת בעלי חיים אחרת הנקראת מבוגר אחראי. הגליה, יצור צבעוני ורגוע באופן מיוחד. ניתן לצפות במועדון שורקת בחיבה על חיות שונות. יש לה שפה מיוחדת משלה, המורכבת ממילים קוסקוס, בובי וקוקי. היא נוהגת לחבק חיות אחרות בכל הזדמנות. זהו העופרה. העופרה נמצאת רוב הזמן בסיסקו, והיא עומדת בראש העדר הטכנולוגי, שנחשב זן חכם במיוחד. עופרה דמיינת בליבה שהתלמידים עובדים, אבל האמת היא הרשף, גבוה במיוחד, בעל רשת פנים רצינית ומסתובב באיטיות ברחבי השמורה שמחפש ילדים מאחורי חוק. זוהי הסופי, חיית ציבורית ושקטה שהגיעה לנו מגן החיות בטוקיו. זו הזדמנות נדירה לראות את הסופי, בגלל שהיא לא נמצאת פה רוב הזמן. המיכל, בעל חיים זזיתי, המשמיע קולות מוזרים ללא הרף. הוא מסתובב ברחבי השמורה במטרה ברורה, לזכות בעלי חיים וללמד אותם דברים חשובים לחיים. השירותים, באר מים מתושב וצריכה שוכנת לצד השמורה. זהו מקום נידח, אשר בעלי החיים ממעטים להגיע אליו עקב הצחנה. את צרכיהם מעדיפים שוכני החטיבה לעשות במקום אחר, או שלא. בין החוקרים ידועה העובדה אני לא יכולה להיות ביותר. אלו הן החיות הטבעוניות. החיות הטבעוניות הן בסוף שרשרת המזון של השמורה, והן תמיד בסכנת ריח. בקרב החיות הטבעוניות נוכל לצפות בתוכי נדיר במיוחד. זהו מקום מרבצם של הזכרים, השומרים את כל המזון האיכותי לעצמם. בשעות הצהריים המוקדמות מתעורר רעב אצל בעלי החיים, והם יוצאים לנדידה גדולה לכיוון המכולת של מירו. תוכניתנו על שמורת הטבע האקזוטית חטיבת ביניים גבעול. ואם במקרה תגיעו לכאן, זכרו, אל תפגעו בחיות השמורה. אנחנו אוהבים אותן ועם כל מה שיש לנו. בפרק הבא, זהירות תיכון!
Thank you.